למעשה, כמעט כל התנוחות מותרות. יש מגבלה שהגבר לא יוציא את זרעו מחוץ לגופה, אבל יש נטייה לחכמינו שהדרך הטובה ביותר זה שהבעל יהיה מעל האישה, משום שההנחה של חז"ל שבכל התנוחות האחרות בעיקר פועל הצד התאוותני ולא הצד של הקשר בינו לבינה. יכול להיות שלשניהם טוב, יכול להיות שלשניהם הם נהנים מזה, אבל זה בעצם חלק התאוותני שכל אחד פועל לעצמו. והרי הנקודה המרכזית בעיני חז"ל זה שהקשר הגופני הזה יביא לחיבור.